כמעט רק על דבר אחד מסכימים כל המומחים. התחלואה בעולם היא במיליונים, וגם פה נגיע לכמה מיליוני נדבקים. התחלואה בעלייה ועוד תעלה הרבה יותר. היות וברור לכולנו שאנחנו מאתרים הרבה פחות מאלה שנדבקו בפועל, אני מעריך שבפועל נדבקו פי שלושה, פי ארבעה יותר, כלומר, אני חושב שאנחנו כבר הגענו לסדר גודל של 100,000 אנשים שנדבקים בכל יום. יותר מ-40,000 מאומתי קורונה חדשים התגלו היום, ונוספו כ-50 חולים קשים חדשים. מספר המונשמים מוכפל. המספרים הם בגובה שלא הכרנו עד כה. אני מזכיר, אגב, שאותם אולפנים שעכשיו משדרים היסטריה מוחלטת, קראו לי היסטרי לפני כמה שבועות כשאמרתי בדיוק מה הולך לקרות וכשהכנו את המדינה. בשעה זו מכונס קבינט הקורונה לדיון בין היתר בבעיית התורים הארוכים בתחנות הבדיקה והמחסור בבדיקות אנטיגן. אנחנו נמשיך גם בשבועות הקרובים להזרים לילדי ישראל בדיקות בחינם לשימוש ביתי. אגב, גם שאר המשפחה יכולה להשתמש באותן בדיקות. מוקדם יותר כבר התקבלה ההחלטה לקצר את הבידוד למאומתי קורונה ללא סימפטומים לשבעה ימים בלבד החל מיום חמישי. השתרשה תפיסה שהגל של האומיקרון הוא לא רק בלתי ניתן לעצירה, שעם זה אנחנו מסכימים, אלא שהוא גם בלתי ניתן להאטה. ואנחנו חושבים שזאת תפיסה לא נכונה. דוקטור רווה הוא אחד משורה של חוקרים שפנו במכתב לשרי הממשלה בבקשה לשנות כיוון בהתמודדות עם האומיקרון. לסגור בית ספר, לא לסגור אותו, להעביר אותו ללמידה מרחוק, ליום או יומיים בשבוע, זה יכול בדיוק להיות מסוג הדברים שעוזרים לצמצום של 10-20% במגעים בין תלמידים. אבל בקבינט המומחים הלאומי לא שותפים לתפיסה, הם הודו היום שקשה להכריע, אבל המליצו בכל זאת שלא לסגור את בתי הספר, ולעומת זאת להגביל התקהלויות רחבות ולהכיל תו סגול בחללים סגורים, ובנוסף להנחות מבוגרים ואוכלוסייה בקבוצות סיכון לעבוד מרחוק ולצמצם מגעים. אין מקום לפאניקה, אין מקום להיסטריה. אנחנו נעבור את זה ביחד. בינתיים בבתי החולים, גם במחלקות הילדים, המחסור מורגש. צריכים יותר מיטות ויותר צוותים. אנחנו עובדים פה כרגע במצוקה מבחינת מקומות וצוות. כ10% מצוות הרופאים של דוקטור תירוש הם חולים או מבודדים, ומספרם בעלייה ביחס הפוך למספר המאושפזים. אצלנו יש כרגע 4 ילדים בבית חולים ספרה. לפני כשבועיים לא היו בכלל. אז יש עלייה משמעותית. וכשכמעט כל סקטור, כולל עובדי הבריאות, דורשים סיוע ממשלתי, מוטלים לא מעט לחץ ואחריות על כתפי קבינט הקורונה, שינסה בתום הדיון לספק תשובות, לפחות לחלקם.